שלום וברוכים הבאים לטופ 10. לרובנו יש בבית חיית מחמד כמו כלב או חתול ואנחנו אוהבים לחבק, ללטף ולגעת בה בלי סוף. אבל מה יקרה אם מגע בחיה מסוימת תוכל לגרום למוות של בני אדם? אז בסרטון שלנו נציג חיות מוזרות שלא כדאי לכם לגעת בהן. נשארו עד הסוף כדי לא לפספס שום דבר. קדימה, בואו נתחיל. במקום העשירי, דבורה אפריקאית. לפעמים אתם פשוט מנסים להיפטר מכמה דבורים. הם פלשו לבית שלכם, למרחב האישי שלכם, ואתם רוצים שהם ייעלמו. לרוע המזל, חלק מהדבורים הללו לא מצפות לטקטיקות האלה. וכשאתם מנסים להיפטר מהם, התוצאה לא תמיד תהיה טובה בשבילכם. זה המקרה עם הדבורה מאפריקה, הידועה בכינויה הדבורה הרוצחת, משום שידועה בהריגת 1,000 בני אדם. דבורים אלה, לאחר שבהתחלה עברו אכלה מסוימת עם דבורות הדבש במזרח אפריקה, הן הפכו לעוינות ביותר, ואם יתגרו בהן, הן בהחלט יגרמו למצב שלא הייתם רוצים להיות בו. כאשר הדבורים הללו מתעצבנות, הן ילכו בעקבותכם אל המים, מערות או כמעט כל מקום אחר שתנסו להסתתר בו. בואו נקווה שלא תפגשו אותן אף פעם. במקום התשיעי, חרק הנשיקות. למרות שמו, זה לא חרק שהייתם רוצים לנשק, או בכללי, למה שתנשקו חרק? השם שלו מגיע בגלל שהוא מכיל מחלות איומות, ומה שיותר גרוע זה שיש להם נטייה למצוא את דם אנושי. בכל מקרה, המחלה הכי מסוכנת שהדברים האלה נושאים נקראת מחלת צ'אגס. המחלה נישאת על ידי טפיל בתוך החרק. מה שהופך את הדבר לגרוע במיוחד הוא שאתם יכולים לחטוף את הנגיף על ידי עשיית הצרכים של החרק. אם הוא נכנס לנקודה הקרובה למקום בו הוא נושך אתכם, סביר להניח שאין לכם מזל. השפעות הקרובות ביותר של המחלה סובבות בעיקר סביב בעיות לב. וגם יכול לגרום לכמה תסמינים כמו חום או נפיחות בבלוטות הלימפיה, כאבי ראש והתנפחות באזור הנשיכה. אז בואו נמנע מנשיקה של חרק הנשיקות. יודעים מה? גם לא חיבוק. ובמקום השמיני, צפרדעי חץ הרעל. מרכז אמריקה היא ביתם של כמה מארצות עם המגוון הביולוגי ביותר שיש. וכפי שאולי ניחשתם, רוב החי והצומח שקיים שם הוא רעיל. והנה, יש לנו עוד חיה אחת כזאתי. דנדרובוטים, הידועה בשם צפרדעי חץ הרעל. היא נקראת כך בגלל המעטפה הדקה של רעלנים מצביעים שמקיפה אותה. הדבר הוא בהחלט לא משהו שאתם רוצים לגעת בו, ובטח שלא לנשק. אז מה זה הדבר הזה ומה היה קורה אם הייתם נוגעים בו? ובכן, הייתם בסכנת מוות על המקום. בסדר, אולי לא ממש. זה אפשרי לשרוד לאחר נגיעה בצפרדעי חץ הרעל, ואני בספק אם אפשר לשרוד נשיקה מהם. עם זאת, הדבר למעשה הוא קטלני מאוד. גופם הצבעוני הופך אותם למה שביולוגים מכונים אפוזמטיים. כלומר, הצבעים הבהירים שלהם מצביעים לבעלי חיים אחרים להתרחק, אז כדאי לשים לב. במקום השביעי, עכביש נודד ברזילאי. העכביש הברזילאי הנודד, שנקרא גם עכביש הבננה, נמצא בעיקר בצפון דרום אמריקה. לרובנו אין חפים חזקים לשיט יד ולגד בעכבישים. לרובנו. עם זאת, לארכיאולוג מזדמן יהיו. רוב העכבישים שאנו מכירים, הם לא יהרגו אתכם מנשיכה. חלקם. לעומת זאת, יש כאלה שיעשו את זה, והעכביש הנודד הברזילאי יעשה זאת בצורה יעילה למדי. הנשיכה מהעכביש ללא אנטי הרס יכולה להוביל במהירות למוות. עם זאת תלוי בדיוק בכמות הארס שקיבלתם. מה שמחמיר את המצב הוא שהכבישים האלה מתאהבים לשבת ולחכות לטרף. במקום זאת, הם צדים באופן פעיל על ידי ניקוי רצפות הג'ונגל. אולי כדאי לכם להיזהר בפעם הבאה שיצא לכם לגעת בעכביש. במקום השישי, זבוב הצ'אצ'ה. זבוב הצ'אצ'ה, ולמרות שמו החמוד, הוא אחד מבעלי החיים הרעילים ביותר על פני כדור הארץ. ולמה זה בדיוק? ובכן, כי הוא תומן בחובו מחלה איומה כמובן. ומחלה שהזבוב נושא עם מחלת השינה. המחלה יכולה לגרום לכם לכמות עצומה של כאב וסבל. אחד התסמינים הגרועים ביותר של מחלת השינה היא עייפות קיצונית המלווה אותה. ומכאן השם, אבל תופעת הלוואי המצערת הנוספת היא מוות. ומדי שנה מתים ממנה עשרות אלפי אנשים. ב-2012 ירד לראשונה מזה 50 שנים מאז מספר המתים מתחת ל-10,000. ובנוסף הזבובים מוקצים גם חיות משק שחולות ומתות ובכך נגרם נזק כספי לחקלאים. מתחשב בכך שרובנו רואים במוות משהו לא רצוי, זה זבוב שכדאי להימנע ממנו אם אתם יכולים. ולכן אם אתם מטלים בארצות של אפריקה, אנחנו מציעים לכם לעמוד על המשמר. במקום החמישי, צירה, אם אתם אוהבים להיעקץ מדברים, אני אישית מציע שתנסו להסתובב ולברוח מיד, אבל תעשו מה שאתם רוצים. במקום הרביעי, תמנון בעל טבעות כחולות. התמנון בעל הטבעות... בקיצור, תתרחקו ממנו, כבר אין לי עוד איזה בדיחה להוסיף, פשוט תרחקו.
במקום השלישי, הקרב אדום הודי. הקרב הודי אדום הוא מין הקרב ממשפחת ההקצנים החי בטבע בהודו, מזרח פקיסטן, השפלה של מזרח נפאל וגם בסרי לנקה, ונחשב לאחד מהקרבים הארסיים ביותר בעולם. שם המין ניתן עקב הימצאותו בסביבתו הטימילים, עם האינדי. אורכו של הקרב הזה הוא בין 50 עד ל-90 מילימטר, וצבעו כתום כהה עד לאדום חום בהיר עם שריון גוף אפור מתחתי. הרגליים של הקרב מוגבעות וצבעם צהוב, והזנב צהוב עם 5 כפלים. המין הזה משוטט באזורים של צמחייה טרופית. הוא מצוי גם ביישובים ואתרים חקלאיים, שם הוא בסיכוי גבוה להתקלות עם אנשים. הקרב זה אחד מהקטלנים שבהקרבים מבחינת הארס שלו. הקרב הוא פעיל לילה, אז הוא יוצא לשוטט ולחפש חרקים ופרוקי רגליים נוספים. הקרב יכול להתקל באנשים ישנים או אפילו ליפול מתקרות. במקום השני, נץ הטרנטולה. נץ הטרנטולה הוא אחד המינים האימתניים ביותר על פני כדור הארץ. צירת נץ הטרנטולה, סוג של צירה עם עוקץ שמחריב רק למשך 3 דקות. אבל הכאב כל כך עוצמתי, שכל מה שנותר לכם הוא פשוט לשכב ולהתחיל לצרוח. וזהו תיאור אמיתי שנכתב במגזין. יש כמה תיאורים של אנשים שנעקצו על ידי הדברים האלה. ככה טוען ביולוג חסרי החוליות בן הנצ'יס. והוא אפילו מספר על החוויות האלה. מעט מאוד אנשים יכולים לשמור על קורדינציה מילולית ופיזית לאחר שנעקצו. כך או כך, אין מה להיות מודאגים. צירת נץ הטרנטולה היא למעשה טפיל מבריק שתוקף טרנטולות ולא בני אדם. צריך ממש להתאמץ כדי להקץ בידי הדברים האלה. כמו להרים אותם או לדרוך עליהם. למען האמת לא נראה שאכפת להם מבני אדם. אולי בגלל שהן יודעות שהן יכולות לכסח לנו את הצורה. לפי דעתי רוב הסיכויים שהן יכחדו לפנינו, אבל מי יודע. במקום הראשון, נמלת הקליע. אדם שנעקץ על ידי הנמלה הזאתי היא בעוצמה של פגיעת ירי, ומכאן השם נמלת הקליע. נמלת הקליע היא אחת מאויבי החרקים האימתניים ביותר שקיימים, עם זוג לסתות שיכול לאחוז ולהחזיק בכמות מטרידה של לחץ. הדבר הוא כמו תנין בעולמם של החרקים הזעירים. זה בשילוב עם העובדה שיכול גם לעקוץ, והופך את הדבר לבלתי ניתן לגעת להחריד. אבל דבר נוסף שהופך את הנמלה הזאת למשהו שלא הייתם רוצים לגעת בו, היא העובדה שהיא פועלת כמו כל הנמלים, במושבות. הקיצה או נשיכה אחת של אחת הנמלים על אלפי על אלפי נמלים פועלות. התוצאה תהיה מבול, מבול של נמלים. המלצה שלנו, תנו לנמלים לחיות בשלהם, ולא נראה לי שכדאי לגעת בהן לאחר מה שהצגנו פה. אני רק אומר לכם שהקיצה מהנמלה הזאת זה כואב כמו לקבל יריעה מאקדח. וזהו זה הכל היום, אז אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו, וכמובן נרשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעשות לנו לייק, כי למה לא? מקווים עוד שנהניתם. ותכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם, כן? עד כאן, טופ 10.